טוב, אנחנו כאן מסיירים בדרום הר חברון, שדולת ארץ ישראל. דרום הר חברון הוא האזור עם הכי פחות התיישבות יהודית ועם הכי הרבה עתודות קרקע של אדמות מדינה. לא סתם הרשות הפלסטינית, כבר הרבה מאוד שנים מאז תוכנית פייד מזהה את האזור הזה כאזור אסטרטגי ועובדת קשה לייצר רצף מהערבים של חברון ויאטה ודורה ודהריה לכיוון מזרח אל המורדות של דרום הר חברון בניסיון לייצר רצף לכיוון ירדן. התמונות פה הן באמת מזעזעות, אין מילה אחרת. מאות ואלפי דונמים, אלפי מבנים, בניינים, מבני קבע גדולים, כולם באדמות מדינה, בשטחי אש, לפעמים שמורות טבע. עכשיו צריך לומר את האמת, זה לא התחיל בממשלה הזו, זה סיפור של 10 שנים. בעניין הזה נתניהו נכשל כישלון חרוץ. אני מוכרח לומר, אני הרי בא מהתחום הזה, הייתי שנים ברגבים בכנסת ה-20, חבר כנסת מהספסלים האחוריים מנסה לצעוק, כנראה לא מספיק. המצב נמצא ברגעים הקריטיים שלו. אנחנו רגע לפני שזה על חזור, ומדינת ישראל על ממשלותיה וזרועותיה חייבת להתעשת, להחליט שהיא מסמנת קו אדום ובולדת את המשך ההשתלטות הזו רגע לפני שהיא הופכת לבלתי הפיכה. אני מתחייב באופן אישי. שאנחנו נחזור בעזרת השם לשלטון, לא לחזור על טעויות עבר, לא לאפשר להורים האלה להתממש, וזה בכלל לא משנה מי יעמוד בראשות הממשלה. כשאתה שומע כאן את התושבים שעוברים, ממשלה ימין, ממשלת בנט, ממשלת נתניהו, בסוף שמים את האצבע המאשימה על המינהל האזרחי, שלא עושה כלום. תראה, שוב, אי אפשר לא לתפוס את הפער, אנחנו נמצאים עכשיו באביגיל, יש פה קרוונים, הורסים כאן על ימין ועל שמאל, כל מי שמעיז, אתה יודע, להעלות עוד איזה מרפסת או פרגולה או חס וחלילה איזה מחסן, ומסביבנו בניינים, בניינים, בסדר? לא אוהל, לא פחון, בניינים. אתה רואה את היישובים שלנו בתוך גדרות, קטנים, נלחמים בשיניים על עוד טבע, על עוד 20 יחידות, ראשי ממשלות כאן מוחאים לעצמם כפיים כשהם מאשרים למטה, כן, לאשר עוד איזה כמה 2.5 יחידות ביישובים ישראלים, וכמובן ממחזרים 5 פעמים את אותו אישור. בצד השני תופסים אלפי דונמים, קובעים עבודות בשטח, מייצרים רצפים טריטוריאליים מאוד מסוכנים, אגב זה חורג מגבולות הקו הירוק, יש כאן מאמץ אסטרטגי לחבר את אזור דרום הר חברון עם הבדואים בנגב, לחצות את הקו הירוק, החיבור הזה מייצר שוב אתגר מאוד מאוד גדול, ציוני, אידיאולוגי ולא פחות מזה ביטחוני ודמוגרפי, שוב המצב בשטח הוא נורא והיום צריך לצלצל כאן בכל פעמוני ההזהרה האפשריים, ואני אומר כמי שעסוק מזה כבר למעלה מ-15 שנה, אנחנו ברגע קריטי, הרבה יותר ממה שהיה בעבר, ואנחנו צריכים לעשות הכל, פשוט הכל כדי לעצור.